А еще раз можно? Сейчас накроем меня этим. Не так. רגע, מה? אני גם לא הבנתי. אני לא הבנתי מה הם Текшор, хазак. Только не разорви. Но это не моя. עוד אחד או שתיים. וואי, זה ממש חזק. אולי לא יצא. אני יכול לעשות עוד אחד? עוד אחד. כן, תעשה. כי הוא לא יוצא מפה. איך זה יכול להיות? את הראשון בבקשה. רוצה מהרגליים. רגע. את הראשון עומר, תעשה לו עוד קשירה מתחת, תעביר לו את זה מתחת ליד. האצבעות תכונות. לא, תומר. שימי. לא ככה. עכשיו, טוב. הוא לא מזיז את היד אבל. הוא הוציא אותה החוצה. לא מבין. מה, לא ראיתי. זה твоя рука была? הוא עשה עם המרפק. Все, сейчас развязывать. Что ты открыла? Да не так. לא. איך הוא יודע לצאת מפה, נו. נו, תראה לנו איך אתה יוצא. אין, זה לא זז. כי תומר לא קשרת את הראשון. מה את אומרת? שאין פה כלום. תסתכלו אם יש לו משהו בתוך תסתכלי איזה החולצה. חוזק, מה, את לא רואה? לוקה, אתה יודע. הנה, אני כבר... תפתח כבר, מה? Все, сейчас не получается. Ну, отвязывайте меня. אבל אתה יכול בעצמך, אז תעשה. תשאירו אותו ככה. תשאירו אותו. Не так. יואו. איך הוא עושה את זה? תרים לו את הידיים, תמשוך לו את הידיים. תמשוך איך שאתה רוצה. תנסה לעשות כאילו הוא מוציא את היד נו, ככה. מה זה? האצבעות כחולות כבר. אני אגיד לך מה תעשה ככה. הוא יכול לשלוף את היד. מה תוציא? איך תוציא? טוב יאללה, זהו. אבל איך אפשר להכניס בחזרה? מספיק, הרסתם את הבדיחה. איך הוא עשה את זה? שלא, רתיחי, שלא.